פרויקט ממוקם במרכז ירושלים. כל הרחוב הצפוני שלו בעצם הוא לשימור. אז מה שעשו זה פרקו את האבנים אחת אחת, מספרו אותם קודם, פרקו אותם, שמרו אותם במשך מעל 10 שנים. אחרי שבנינו כבר את הבניין והבניין כבר עמד, אז ממש עשינו פאזלים על הרצפה לפני שהרכבנו את זה על החזיתות. האבן הייתה על החזית, המספרים נראו על החזית ולא ידענו איך להוריד את זה. חיכינו עד שמשה סבתי הגדול יגיע כדי שיראה בעצם את התוצאות ויבחר באיזה צורה להוריד את האבנים. הסתכל ואמר, אל תורידו את המספרים, תשאירו את המספרים ככה כמו שזה. רובע יפהפה שלדעתי מתחרה במדרחובים ורבעים של ערי בירה יפות אירופאיות. באמת פרויקט אחד במינו.